השנה, ובנו מראש השנה. מי שחולק עליו, הזמן הזה הוא רק אבל אתה צריך להשתחרר, אחינו ויש לו כסף מיוחד והוא מתאים לכל אחד כל מה שרק אתה צריך לומר ננח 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 אצלו בתור, גם בלי לדעת כי יש פה משהו מיוחד מעל הדעת הוא יהיה סובב אותך, סובב אותך, סובב לאן שלא תלך בסוף אליו אתה תתקרב הוא יהיה סובב אותך, סובב אותך, סובב לאן שלא תלך בסוף אליו אתה תתקרב מי שחולק עליו, הזמן הזה הוא רק סבל אתה צריך להשתחרר, אחינו ויש לו כסף מיוחד והוא מדהים לכל מה שרק אתה צריך לומר ננח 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 אצלו לומדים סביב השעון לומדים בצמאון מהרגע שהגעתי איך שהוא החיה אותי, הסיר את היגון ורק על גאולה חשבתי, רק על התיקון איך שהוא החיה אותי, הסיר את היגון ורק על גאולה חשבתי, רק על התיקון מי שחולק עליו, אבל הזמן הזה הוא רק סבל אתה צריך להשתחרר, אחינו ויש לו כסף מיוחד והוא מדהים לכל אחד כל מה שרק אתה צריך לומר מוסמי בוער בחולות המדבר האש יוקדת אצל מי שמחובר אל תתפלפל הזמן שלך עוזר תקשיב טוב אל הלב להזמין את הנחמנים לעשות לכם אירוע שמח במיוחד נחמנים מסמכים באירועים 050-679-7114